בדיוק היום לפני 3 שנים הנשיא טראמפ היה המנהיג העולמי הראשון שהכיר בירושלים כבירתה של ישראל, וההכרזה שלו מוצגת עכשיו בחדר הקבינט שלנו, של ממשלת ישראל בירושלים, לצד ההכרזה של הנשיא טרומן מ-1948 על הכרה במדינת ישראל הצעירה. העם היהודי ומדינת ישראל לעולם לא ישכחו את שתי ההצהרות ההיסטוריות הללו. ציינתי גם שזו הייתה רק אחת מההחלטות ההיסטוריות שקיבל הנשיא טראמפ במהלך תקופת נשיאותו: הכרה בריבונות ישראל על רמת הגולן, הכרה בחוקיות ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון, גיבוש תוכנית שלום מציאותית שמכירה בזכויות אלה, מאפשרת לישראל להמשיך להגן על עצמה, הובלת הסכמי אברהם שפתחו עידן חדש ודרמטי של שלום שמשנים את פני המזרח התיכון לנגד עינינו, יציאה מהסכם הגרעין המסוכן עם איראן, הטלת סנקציות משתקות על איראן וחיסול הטרוריסט המסוכן ביותר בעולם, קאסם סולימני, וכמובן הבאת הברית בין ישראל לארצות הברית לשיא של כל הזמנים, וכל היושבים סביב שולחן הממשלה יודעים ויכולים לספר רבות בזה. ולכל אלה, על כל אלה אני מבקש לומר לנשיא טראמפ, תודה לך מעומק הלב. חג חנוכה הוא חג האורות, ואני חושב שהיום כולם יודעים שישראל היא גם אור לאומות רבות, אור אל הגויים, ואני רוצה לספר לכם שלפני כמה ימים פנה אליי נשיא הונדורס, ידידי הרננדז, ביקש סיוע של ישראל מול סופה קשה מאוד שפקדה את המדינה, ולפני 4 ימים יצאה משלחת של פיקוד העורף לשם, השגרירים הכי טובים שיש למדינת ישראל. אני רוצה להודות למשרד הביטחון, לצה"ל, למשרד החוץ וכמובן למטה לביטחון לאומי במשרדי על שיתוף הפעולה המצוין שבאמת מוציא את שמה של ישראל לטוב בקרב אומות העולם. בסוף השבוע אנחנו חתמנו עם חברת מודרנה על 6 מיליון חיסונים שיגיעו בקרוב למדינת ישראל. זה פי 3 ממספר החיסונים שהיה בחוזה המקורי. בימים האחרונים שוחחתי מספר פעמים עם מנכ"ל פייזר, אלברט בורלה, על הקדמת קבלת החיסונים לישראל, ואני אמשיך להוביל את המדיניות שקבענו מתחילת המשבר, מתחילת פיתוח החיסונים, כמה שיותר חיסונים, כמה שיותר מקורות, לכמה שיותר אזרחים וכמה שיותר מהר. אנחנו נערכים למבצע לוגיסטי אדיר של קליטת החיסונים, שימורם וחלוקתם לאזרחי ישראל. אני חושב שהיום אפשר לומר בבטחה, ניתן לראות את האור בקצה המגפה, אבל עד אז, אני אחזור ואומר את זה, על כולנו להמשיך להישמע להנחיות. זה מרחק, ידיים, מסכות. ולצערי, כנראה שזה לא קורה כפי שהיינו רוצים שזה יקרה, כי בימים האחרונים אנחנו רואים עלייה תלולה ומדאיגה בתחלואה. קבינט הקורונה יתכנס היום, אנחנו נשמע את הצעות משרד הבריאות על הצעדים לבלימת העלייה הזו בתחלואה, ואנחנו גם נחליט לגבי חג החנוכה. אני יודע שזה מעניין את כולכם. מה שאני יכול להגיד לכם זה שאני רוצה שיהיה לכם חג חנוכה שמח, אבל אני רוצה שתחגגו אותו בזהירות. וזה אומר זהירות לא רק בקלוריות, אלא גם במסכות והתקהלויות. אולי המסכה תעזור בשני הדברים, גם בבריאות וגם בקלוריות. חג חנוכה שמח. שר הביטחון, בבקשה.